ברוכים הבאים להרצאה האחרונה לשנה זו בסדרת פותחים שבוע. הפרשה פותחת בדיני פרה אדומה וטומאת מת, וכך נאמר: זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. רש"י על המקום אומר על המילים זאת חוקת התורה, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל לומר מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה, לפיכך כתב בה חוקה, גזרה היא מלפני ואין לך רשות להרהר עליה. המיוחד והמשונה במצוות פרה אדומה הוא שכל תכליתה של פרה אדומה לטהר טומאת מתים, ולמי שמתעסק בה נטמא בעצמו. כלומר, פרה אדומה מטמאה את הטהורים ומטהרת את הטמאים. ועליה אמר שלמה המלך, החכם מכל אדם, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. כלומר, כל ניסיונותיו להבין את המצווה לא צלחו. רש"י מביא שני גורמים המערערים גם הם על ההיגיון שבקיום מצוות פרה אדומה: השטן ואומות העולם. על השטן אומר ריש לקיש במסכת בבא בתרא דף ט"ז עמוד ב', הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. לפיכך זה אך טבעי שרש"י מביא אותו כמי שמערער על ההיגיון בקיום המצווה, שכן השטן מנסה להסיט את האדם לחדול מלקיים את מצוות השם. השאלה היא מדוע רש"י מביא גם את אומות העולם בנוסף לשטן, וכי מה העניין יש לאומות העולם בקיום המצוות בכלל ובפרה אדומה בפרט. בהמשך הפרק נוקטת התורה באותו נוסח כמו הפסוק בו אנו דנים, העוסק אפו בטומאת מתים, וכך נאמר: זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. חז"ל במסכת בבא מציע לומדים מפסוק זה כך, ואני מצטטת: רבי שמעון בן יוחאי אומר, קבריהן של נוכרים אין מטמאין, שנאמר ואתן צוני, צון מרעיתי, אדם אתם. אתם קרואין אדם, ואין נוכרים קרואין אדם. לדרשה זו חשיבות הלכתית לעניין טומאת מתים, שכן היא מגדירה כאדם רק את היהודי. הגמרא ובעלי התוספות מקשים על הקביעה שנוכרים אינם קוראים אדם, והם מביאים מקרים בריאים בהם נאמר אדם, כאשר מהפשט ניתן להבין כשהכוונה היא גם לנוכרים. לדוגמה, במסכת סנהדרין דף נ"ט עמוד א' נאמר, רבי מאיר אומר, מניין שאפילו נוכרי ועוסק בתורה שהוא ככהן גדול, שנאמר אשר בויקרא, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, כהנים לוויים וישראלים לא נאמר, אלא האדם הלמדת שאפילו נוכרי ועוסק בתורה הרי הוא ככהן גדול. רבינו תם מבעלי התוספות מיישב את המחלוקת לכאורה שבין רבי שמעון בן יוחאי לבין רבי מאיר בחילוק בין אדם להאדם עם ה' הידיעה. כלומר, יש הבדל בין המילה אדם המופיע בפרשה שלנו, שממנה לומד רבי שמעון בן יוחאי שהכוונה לישראל בלבד, למילה האדם שהובאה במסכת סנהדרין על ידי רבי מאיר. אדם הוא כינוי ליהודי, בעוד שהאדם יכול להיות כל אחד, כולל נוכרי, והוא שם כולל למין האנושי. נראה עתה כיצד החילוק בין אדם להאדם יכול להסביר מדוע רש"י נזקק להוסיף את אומות העולם על השטן, כי מי שמערערים על ההיגיון במצוות פרה אדומה. שלמה המלך מסיים את ספר קהלת במשפט, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. פסוק זה, שרק בזכותו לא גנזו חכמים את ספר קהלת הרווי בסתירות פנימיות, מייחס על פי הבחנתו של רבנו תם את הצורך ביראת האלוהים ואת קיום המצוות לכל אדם, כולל אומות העולם. לפיכך, כאשר אומות העולם מקיימים את המצוות על פי קהלת ומגיעים למצווה משונה זו, הם מערערים על ההיגיון בה. ולכן מוסיף רש"י את אומות העולם כמי שמערערים על מצווה זו בנוסף לשטן. ואיך משיבים לשטן ולאומות העולם על חוסר היגיון לכאורה במצווה זו? לשם כך מוסיף הכתוב את המילה חוקת. בפסוק זו חוקת התורה, שכן חוקה היא מלפני ואין לך רשות להרהר עליה. הערב אנחנו שמחים לארח את הרב בני למן. הרב למן הוא פסיכולוג, בוגר ישיבת מרכז הרב באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא מחלק את זמנו בין הוראת מחשבת ישראל כחבר בצוות הרמים של ישיבת הר עציון, לבין עבודתו כמטפל בירושלים. מרצה במכללות להכשרת מורים ובבמות נוספות בתחומי החינוך והפסיכולוגיה והקשרם התורני. הרב למן, בבקשה. ערב טוב,
אז לכבוד הוא להיות חותם של הסדרה. ומתוך הדברים של פרשת השבוע אני בחרתי לעסוק בחטא מי מריבה, ובעצם אני רוצה להתמקד בדברים שכתב על העניין הזה בעל קדושת לוי. אז אנחנו קצת נתמקם בפרשה, איפה אנחנו נמצאים. בעצם הפרשה שלנו, מה שמאוד מאוד מיוחד בה, הוא שבעצם אנחנו עוברים 38 שנה. מהשנה השנייה לצאת בני ישראל ממצרים, והסיפור של קורח שקרה רק בשבוע שעבר, לפני 38 שנה, אם אנחנו נכנסים לפרשת חוקת. ובעצם מות אהרון, מות מרים, כל הדברים שמופיעים בפרשה שהם בשנת ה-40. ועוברים 38 שנה. מה קרה באותם 38 שנה? לא כתוב פה, אבל אנחנו יודעים. החליפו את האנשים. אחרי חטא המרגלים נאמר, במדבר הזה ייתמו ושם ימותו. בעצם מחכים שאנשים ימותו. ושמעתי דבר מופלא מאוד בעניין הזה מהרב יואל בן נון, שבאמת אם שואלים איפה 38 שנה האלה נמצאים פה בספר במדבר, אז הם נמצאים בפרשת חוקת, תומת מת. על הקבר של אותם 38 שנה של בני ישראל, שלא כתוב על זה שום דבר, אבל התוכן של 38 שנה האלה היה בעצם העיסוק הזה בבני ישראל שמתו במדבר, והקבר שלהם מכוסה במצבה הזו של פרשת חוקת, פרשת זאת חוקת התורה שעוסקת בתומת מת, והיא בעצם מכסה על אותם 38 שנה שבני ישראל מתו במדבר. אבל אני כאמור רוצה לעבור לסיפור של משה ואהרון, שבעצם שילמו על העניין הזה של חטא מי מריבה, כן? ואם אנחנו קוראים את הפסוקים, אז כמו בהרבה מאוד מקומות בתורה, ברור שהיה פה משהו בעייתי, אבל לא כל כך ברור בדיוק מה קרה. מה היה כל כך בעייתי? ברור שזה לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, בגלל שהם נענשים על זה. אם תרצו, אני הבאתי פה במקור השני מתהילים. תהילים קופוו זה פרק שנותן סקירה של מה שקורה במדבר. והבאתי רק את הפסוקים שקשורים לענייננו. אבל לפני כן עוסקים בקריאת ים סוף, עוסקים אפילו בקברות התאווה. והתאוות, אני לא נפתחם, והתאוות תאווה במדבר, והינסו אל בישימון, ויתן להם שאלתם, וישלח רזון בנפשם. כמה ש... זה ביטוי פנטסטי, רזון בנפשם, הם רצו יותר. ואז, בהמשך, זה נמצא אצלכם פה, תחת הפסוקים של פרשת במדבר, של פרשת השבוע, בתהילים קובה, ויקציפו על מי מריבה, בני ישראל הקציפו, הכעיסו על מי מריבה, וירא למשה בעבורם. בשבילם, בגללם, כי הימרו את רוחו. של מי? של הקדוש ברוך הוא, של משה, ויבטא בשפתיו. כלומר, ספר תהילים נותן לנו איזשהו פרספקטיבה מה קרה שם בחטא מי מריבה. אבל בואו נראה את הפסוקים. ויבוא בני ישראל כל העדה מתברצין בחודש הראשון, וישב עם בקדש, ותמות שם מרים ותיקבר שם. והזיקה בין הפסוק הפתיחה הזה לבין ההמשך, קשור למה שחזל היו אומרים שהבאר הייתה בזכותה של מרים, וכשמתה מרים נגנזה הבאר, ויש צורך למצוא פתרונות חלופיים לבאר שליוותה אותם כל הדרך. ואלוהי המים לעדה, ויקהלו על משה ולאהרון. תמיד כשיש בעיות פונים למשה ואהרון. וירב העם עם משה, נכון? זה נקרא מי מריבה. ויאמרו לאמור, ולו גבענו בגבע אחינו לפני השם. אתם זוכרים שאמרנו שבעצם כולם מתו. אלה שעכשיו נשארו בסוף השנה ה-40, זה אלה שהולכים להיכנס לארץ, אומרים, גם אנחנו, הלוואי שמתנו בכל מיני הזדמנויות שאחינו מתו. ולמה הבאתם את קהל השם על המדבר הזה למות שם, אנחנו ועירנו? ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו למקום הרע הזה? לא המקום זרע וטעינה וגפן ורימון ומים עין לשתות. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד, ויפלו על פניהם, ויירח כבוד השם עליהם. אז באמת, משה ואהרון הם המתווכים, הם פונים לקדוש ברוך הוא, וידבר השם אל שואל אמור, קח את המטה, ואקהל את העדה אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן מימה, והוצאת עליהם מים מן הסלע, ושקיטה את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני השם, כאשר ציווהו, כי זה כתוב, קח את המטה, ויקילו משה ואהרון את הקהל לפני הסלע, דיברתם אל הסלע לעיניהם, ויאמר להם שמעונם מורים המן הסלע הזה נוציא לכם מים,
וירם משה את ידו ויחת הסלע במטהו פעמיים ויצאו מים רבים ותשת העדה ובעירם. מבחינת מבחן התוצאה, הם ביקשו מים, הם מקבלים מים, לכאורה הכל בסדר. לא. ויאמר השם אל משה ואהרון, יאלו האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ אשר נתתי להם. ואז יש איזה פסוק סיכום, הם המי מריבה אשר רבו בני ישראל את השם ויקדש בם. יש פה משהו בעייתי בכל התהליך הזה, אבל הוא לא כל כך ברור. הוא לא כל כך ברור. והפרשנים באמת עסוקים בלמצוא מה היה חטאם של משה ואהרון, בעיקר מה היה חטאו של משה, ככה ולסבר את העניין, אז מי שהולך למשל לפירושו של שדל על העניין הזה, אז הוא כותב שם בהתחלה, הוא כותב ככה שהפרשנים נלאו למצוא מה היה חטאו של משה, והוא כבר ספר 13 חטאים, ולכן הוא מחליט לא לפרש, כי הוא בטוח שהוא ימצא את ה-14. הוא לא מתאפק, בסופו של דבר הוא מוצא את הפרשנות שלו, לא ניכנס לזה. אבל אני רוצה ללכת בכיוון הפוך. מצאתי שבעל קדושת לוי, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, יש לו ספר על התורה שנקרא קדושת לוי, זה דרשות. אבל בתוך הדרשות שלו הוא הולך במקמה הפוכה. הוא רוצה לקחת שני פירושים שקיימים אצל הקדמונים, ובמקום להוסיף להם, הוא רוצה לחבר אותם. הוא רוצה לטעון, הוא מצמצם. הוא רוצה לטעון שחטא אחד או בעיה אחת גרמה לבעיה השנייה, ובסופו של דבר הוא בעצם מקמץ בחטאים של משה, וזה מאוד אני בעד העניין הזה. ואנחנו, אני רוצה יחד אתכם לראות את הדברים של רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שידוע כסנגורם של ישראל. אני לא סתם מתעסק עם זה. משום שכשגיליתי את הדבר הזה, פתאום הבנתי שהעיקרון הזה של לימוד זכות, שרב לוי יצחק כל כך הצטיין בו והוא קראו על שמו, הוא נקודה מאוד מאוד מרכזית. זה לא איזשהו היה גוטר ייד, לא שהוא היה יהודי טוב כזה שלימד זכות. יש פה איזושהי שיטה שהוא קושר אותה לפרשנות שלו לנושא הזה של חטא מי מריבה, ואנחנו ניכנס קצת יותר לעניין הזה. אז בואו, יש לכם את הדברים פה. ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן מימיו, ואז התגובה הסופית, הסיכום שמופיע בפסוקים האחרונים שקראנו, יען לא ימנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. טוב, זה ההתייחסות. הנה, אנחנו קוראים ביחד, הנה רש"י והרמב"ן. אני העתקתי מה שכתוב בספרים. זה הרמב"ם. לפי התוכן נראה שזה הרמב"ם, אבל זה חולקים בחטא של משה. אחד מפרש על שאמר לישראל שמעונה המורים, זה הרמב״ם, ואחד מפרש על שעיקה את הסלע. אז רק כדי שנציץ בדברים, אז תפכו את הדף, אני הבאתי מהרמב״ן. הרמב״ן מביא גם את רש"י וגם את הרמב״ם, אז הבאתי את הרמב״ן. לא נראה את הפירוש של הרמב״ן, רק רש"י והרמב״ם. אז יש לכם פה ברמב״ן פסוק ח'. החטא במשה ואהרון במי מריבה אינו מתפרסם בכתוב. לא מפורש. ורש"י פירש, מפני שציווה אותם ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן מימיו, ולא אמר והקיתם. שאילו דיברו, אם היו עושים את כל רק בדיבורים, היה הקדוש ברוך הוא מתקדש לעיני כל העדה, ואומרים, ומה סלע זה שאינו שומע ואינו מדבר מקיים של דברו של הקדוש ברוך הוא, אנו על אחת כמה וכמה, ודברי אגדה הם. כלומר, מה שרש"י מביא, הוא מביא מדרש, וזה תמיד המדרש נאחז באיזשהו אחיזה בפסוקים. בפסוקים באמת כתוב שהציווי היה ודיברתם, ובאמת הוא דיבר לא אל הסלע, כי כתוב דיברתם אל הסלע לעיניהם. הוא דיבר אל בני ישראל ואמר להם שמעונה המורים, והיכה את הסלע, אז לא היה צריך להכות, והוא כן היכה, ואילו היה מדבר, היה פה איזשהו משהו כזה מופתי, הסלע משתכנע מדיבורים, כאן בחומר שאנחנו צריכים להשתכנע מדיבורים. זה לפי רש"י. טוב, אבל לא נתחברו, כי כלומר, הוא חולק על רש"י, הוא לא מסתדר עם זה. אז הוא מביא את הפירוש הבא. והרב רבי משה, בן מימון, הרמב״ם, בסוף פרק רביעי משמונה פרקים, סבר בו סברה. כלומר, רש"י הביא מה? דברי אגדה. רש"י יש לו מקורות. הוא מסתמך על חז"ל, אז בסדר. אפשר לא לקבל, אבל אצל הרמב״ם, שזה סברה, הרמב״ן בסוף ייכנס בו, אבל לא נסתכל על זה. זה דרמה שאתם יכולים לבד להתעניין בה. בכל אופן הוא אומר, ואמר כי משה רבינו עליו שלום חטאו הוא שנטה לצד הרגזנות באומרו שמעונה המורים. בשמונה פרקים הרמב״ם עוסק בדרך האמצעית, ולהיות שקול, לא להיות קיצוני, לא לכאן
ולא לכאן. ופה משה רבינו נטל את צד הרגזנות בצורה קיצונית, וזה בעיה. אז הוא אמר שמונה המורים בחס, דקדק עליו השם יתברך שיהיה אדם כמוהו כועס לפני הדת מישראל במקום שאין ראוי בו הכעס. לא היה צריך לכעוס, מה אתה כועס? אם אתה כועס, סימן שיש פה איזה מידה מגונה בך, יש פה משהו קיצוני בך, אתה כועס? שמים אותך בפינה. כלומר, לא מכניסים אותך לארץ ישראל. זה מה שכתוב פה. וכל כך יוצא בזה בדין האיש ההוא, שמשה רבינו, ודאי לפי הרמב״ם, הוא, מפסגת האנושות, הוא חילול השם. מפני שמתנועותיו כולם ומדבריו היו למדים, והיו מקווים להגיע בהם אל הצלחות העולם הזה והעולם הבא, ואיך יראה או ייראה עליו הכעס, והוא מן הפעולות הרעות, ולא תבוא כי אם מתכונה רעה מתכונות הנפש. אז זה בעיה קשה מאוד, שרבינו כועס פעם אחת. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקיו כחוט השערה, ומורידים אותו מגדולתו. שאלה בדיוק אם זה היה פעולה מושכלת או פעולה של כעס. בכל אופן, פה אנחנו עוסקים במי מריבה. ויותר מזה, אנחנו לא מצאנו לשם התעלה שכעס בדברו אליו בזה העניין. זאת אומרת, יש פה עוד משהו שהרמב"ם מוסיף, שאם משה כועס, כולם בטוחים שהוא כועס בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. כלומר, הוא תמיד מייצג את הקדוש ברוך הוא, ואם הוא כועס באופן עצמאי, אנשים יטעו שזה כעס של הקדוש ברוך הוא, ולא מצאנו שקדוש ברוך הוא כעס פה. טוב, אנחנו חוזרים לקדושת לוי, בסדר? אז יש פירוש אחד שהיה צריך לדבר והוא עיקה, פירוש שני שלא היה צריך לכעוס והוא כעס. אז הנה רש"י והרמב"ן חולקים בחטא של משה. אחד מפרש על שאמר לישראל שאמונה המורים זה הרמב"ם, ואחד מפרש על שעיקה את הסלע, זה הרמב"ן, זה רש"י. ונראה שטעם אחד הוא, סוף כל סוף מישהו מצמצם את ה-13 חטאים, יש עכשיו רק 12. כי זה גרם זה, כלומר, דבר אחד גרם לדבר השני. ועכשיו, כמו הרבה פעמים בפירושים כאלה, יש איזושהי הקדמה שהיא מבוא לדרך שבה נראה את הפירוש עצמו. והנה, יש שני בחינות במוכיח, שמוכיח את ישראל שיעשו רצון הבורא ברוך הוא. אני עשיתי קצת ספייסינג כדי שתראו. שתי שיטות איך להוכיח, איך לתת ביקורת, איך לעורר אנשים לעשות דברים בכיוון החיובי. אחד, שמוכיח בדברים טובים. דיינו, כלומר, בצורה חיובית. הרי אי אפשר להוכיח בצורה חיובית, אתה רוצה להגיד שיש פה משהו שהוא לא כל כך בסדר, אבל באיזשהו מקום אתה פונה לאיזשהו פן חיובי. בואו תראו. שאומר לכל איש ישראל גודל מעלתו. ומקום מקור מחצב נשמתו, אשר באמת נשמת ישראל חצובה למעלה מכיסא הכבוד. וגודל הנחת רוח אשר להבורא יתברך כביכול ממצוות כל איש ישראל, וגודל השמחה אשר בכל לעמוד בעשות איש ישראל מצוות הבורא בזה. ובזה התוכחה, כלומר על זה שהוא מספר, תראו מי אתם, אתם תבינו, אתם שכחתם מי אתם, אתם עם ישראל, קרובים לקדוש ברוך הוא, יכולים לעשות נחת לקדוש ברוך הוא, משהו שבעצם מנסה לברר לאנשים את היכולת העצומה שלהם לעשות דברים חיוביים, ובזה התוכחה מתה את לב בני ישראל לעשות רצון הבורא ברוך הוא לקבל כל איש עם ישראל עול מלכות שמיים עליו. באיזשהו מקום איזשהו פנייה לאיזשהו עומק של גודל של הנפש של האנשים, גודל במקרה זה של נשמה, אנחנו עוסקים בכל זאת ברב חסידי, והוא בעצם לא מטיל כמעט בכלל ביקורת. הוא רק מנסה להגיד, שכחתם מי אתם? כן, כמו שיש מימר חסידית שהדבר הכי גרוע שהבעל דבר היצר הרע, שטן, אומות העולם, יכולים לעשות לאדם, זה להשכיח מבן מלך שהוא בן מלך. עם ישראל הם בני מלכים, אז אם אתה שוכח שאתה בן מלך ואתה מתנהג כאילו אתה אחד העם, יש פה פספוס לפוטנציאל שקיים בך. אז אם אתה בעצם עוזר לאדם להבין את הפוטנציאל העצום שקיים בו, אתה מרומם אותו ואתה דרך זה מעלה אותו. ויש, השיטה השנייה, שמוכיח את ישראל בדברים קשים ובדברי ביושים. עד שהם מוכרחים לעשות רצון הבורא. יש מישהו שעובד בכעס, בתקיפות, במה שקוראים החסידים בדינים, על ידי זה שאתה רוצה פה לכעוס ולהכריח. וזו שיטה שגם לפעמים עובדת, אבל ההבדל הוא שהרבה פעמים זה מעורר איזה שיתוף פעולה שהוא לא מבפנים, הוא די חיצוני. מה החילוק שביניהם? מבחינת מבחן התוצאה ייתכן מאוד שיהיה שיתוף פעולה באותה מידה.
החילוק שביניהם זה שמוכיח את ישראל בטוב ומרומם אותה ומעלה את נשמת ישראל למעלה למעלה ומספר תמיד בצדקת וגדולת ישראל כמה גדול כוחם למעלה ושימו לב וראוי הוא להיות מנהיג על ישראל. רב לוי יצחק עצמו מבין שמי שהולך בצורה שהוא סנגורם של ישראל, שהוא מרומם את עם ישראל, הוא באמת ראוי להיות במדרגה של מה? של הצדיק, של האדם שמנהיג את העדה, אדם שעומד בראש העדה, אדם שמוביל אותם ומרומם אותם ומעלה אותם. וזה שמוכיח את ישראל בדברים קשים, אז תראו איזה עדינות, אינו בבחינה הזאת. זה ממש, הוא לשיטתו, תראו, ממש בעדינות, הוא רוצה לדבר דברים חיוביים, ופה הוא אומר דבר מאוד מאוד מיוחד. זאת אומרת, מה הקשר בין החטא לבין זה שמשה מאבד את זכות ההנהגה שלו? עכשיו אני לא אקרא בפנים את הדברים, אבל ההמשך הוא די ברור. משה רבינו במקרה הזה לא הלך בדרך הראשונה של רב לוי יצחק. הוא לא רומם אותם בצורה חיובית. מה הוא עשה? כעס. אמר שמעונה המורים. וממילא טוען רב לוי יצחק שהוא כבר לא יכל לדבר אל הסלע, משום שאילו היה זוכה, אולי זה כן כדאי לקרוא... והנה משה אמר בחנן גילקתי שלוש שורות. נקרא בכל זאת מהר. והנה זה שמוכר את ישראל בטוב ומספר תמיד בגדולת ישראל לצדקתם, אז כל הדברים הנבראים בעולם צריכים לעשות מעצמם הרצון של ישראל לדבר שנבראו. כי כתוב בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. ואם אתה, אם ישראל הם במעלה העליונה, אז כל העולם צריך לשרת אותם באיזשהו אופן. אבל אם אינו מספר ומעלה צדקת ישראל, אז צריך להכריח כל הנברא בהכרח גדול לעשות מה שנברא, דיינו לעשות רצון ישראל. כלומר, אם אתה מכריח את עם ישראל, לא מרומם אותם, אתה מאלץ אותם, אתה גם צריך לאלץ את הבריאה לעשות את הצרכים של עם ישראל. אז מה אתה צריך לקחת את המכה, את המטה ומה לעשות בסלע? להקות בו, כי אתה צריך להכריח אותו. יש פה איזו הדגשה של האלמנט הזה של ההקעה, של הדרך הקשה. והנה משה אמר בכאן, שמעונה המורים. כלומר, הוא הלך בדרך השנייה, אוכר ישראל בדברים קשים. ולכך הוא צריך להקות את הסלע לעשות מה שנברא. כאילו היה מעלה את ישראל כנל, כמו שהצעתי לפניכם, וכמו שהיה כוונת הקדוש ברוך הוא. איפה זה רמוז שזה כוונת הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה לעשות? ודיברת אל הסלע, בדיבורים. למה בידיים? בדיבורים. כי אז היה מדבר אל הסלע. מה הוא אומר לסלע? אתה שנבראת בשביל ישראל והם במעלה גדולה, צריך אתה לעשות מה שנבראת, דהיינו להוציא מים לישראל. אבל אתה שהוכיח את ישראל בדברים קשים שאמונה אמורים, הוא צריך להקות את הסלע לעשות רצון ישראל, ונמצא זה גרם את זה וטעם אחד. זאת אומרת, יש פה איזושהי מגמה שבעצם יש זיקה בין הכעס, נקודת המוצא היא באמת דווקא פירושו של הרמב״ם, של רבינו משה בן מימון, שיש פה כעס שלא במקום, וההתייחסות הזאת באמצעות הכעס מחייבת איזשהו מכה בסלע. טוב, אני ארצה תכף לפתח את התזה הבסיסית הזאת של רב לוי יצחק, וגם לתת לה הקשרים פסיכולוגיים, כי לשם כך הוזמנתי, אבל אני קודם רוצה להעיר הערה אחת, שמצאתי שהכיוון הזה שרב לוי יצחק הולך בו כבר מופיע לפניו במהר"ל, וזה אחד התחומים שאני מאוד אוהב לעסוק בהם, זה המהר"ל. אז מצאתי שהמהר"ל לא בדרך של רב לוי יצחק, אלא קצת בדרך שונה, גם הוא צירף את שני הפירושים הללו של הרמב״ם ושל רש"י. הבאתי לכם פה פסקה קטנה מהמהר"ל בגור אריה. גור אריה זה פירושו של המהר"ל על רש"י על התורה. זה היה ז'אנר מאוד מאוד רציני של לימוד תורה, למדו חומש עם רש"י, ולמדו חומש עם רש"י בעיון ובעמקה, ויש ספרות שלמה ונפלאה סביב פירוש רש"י על התורה, ואת הוורסיה שלו כתב המהר"ל וכתב, קרא לזה גור אריה. אז אנחנו נקרא קצת מהר"ל ואז נחזור לרב לוי יצחק. אמנם כאשר תדע האמת, תמיד כדאי לדעת את האמת. ואז יש לזה הרבה תוצאות, אבל בואו נראה מה הוא אומר. כי שני החטאים, מה שאמר שמעונה המורים, ולכן מה שהיכה את הסלע, ופה הוא מוסיף משהו מעניין מאוד, הוא היכה את הסלע לא פעם אחת, אלא מה? פעמיים. עכשיו, למה מכים פעמיים? מילא, אם אתה מבין שפה עושים משהו שהוא סימבולי, או משהו שהוא ניסי, בוודאי מספיק מה? פעם אחת. אדם שמכה פעמיים, זה לא נעים להגיד למשה רבנו, אז אתה באמת חושב שהמכה שלך תוציא מים מהסלע?
ואם לא הלך פעם אחת, תיתן מכה נוספת? כלומר, יש פה איזו הקשבה מאוד מאוד מעניינת למכה השנייה הזאת, שהיא מבטאת משהו, שהיא מבטאת אי הבנה אולי, או משהו משתלט עליך בהבנת התפקיד שלך או הסיטואציה. בואו נראה. הכל חטא אחד. ומפני שרבים נבוכים בפירוש עניין זה ולא ידעו לעמוד על אמיתת החטא, אתם רואים שהמבוכה הזאת התחילה הרבה לפני שדל, שלא ידעו מה זה, יש לפרש החטא הזה. אני אגיד לכם, למהר"ל יש שיטה שבדרך כלל לא צריך לפרש חטאים של גדולי ישראל. הוא בכלל לא חושב שצריך לכתוב אותם. יש סיבות, אבל זה נושא אחר, זה מהר"ל פעם. אז לכן הוא מאוד נזהר בדבר הזה. דע, אני חוזר, כי החטא של משה ואהרון כדכתיב בקרא, מה החטא שלהם? כתוב פורש בפסוק. יען אשר לא האמנתם בי. בעיה של אמונה. ודבר זה, איפה היה פיסוס באמונה? מה שיקו פעמיים אל הסלע כאשר נעשה להם נס. כי המכה השנייה זהו יציאה מן האמונה. אם תמיד שיש נס, נס מספיק לו מכה אחת. כי זה בכלל לא המכה, זה הנס. כי עשו מעשה זה דרך כעס. הכעס השתלט על העשייה הניסית, וזה כאילו זרם בערוצים אנושיים מקובלים וידועים, ואז כשאדם עצבני, אז הוא עצבני, אז הוא נותן מכה ועוד מכה. ומי שעושה מצוות השם דרך כעס, בפרט כאשר נעשה להם נס כזה, כמו שעשו הם, שאמרו שמעונה המורים, לא רק שהם עיקו, גם אמרו שמעונה המורים, וכן שעיקו, אין זה אמונה. עכשיו תראו משפט יפהפה, כי האמונה הוא מי שבוטח בו יתברך, אין לו בו רק שמחה. זאת אומרת, זו אווירה אחרת. לאדם המאמין יש איזו שלוות נפש, איזשהו שמחה, איזשהו יכולת להכיל את המציאות המורכבת הזו, ואם זה מוליד כעס, סימן שאתה איבדת את הנקודה שלך. זזת מהשיווי משקל שלך. זה קצת קשור לרמב״ם, שזזים מן קו האמצע, אבל בפרספקטיבה מאוד מאוד שונה. אז תשימו לב, גם המהר"ל מחבר בין שני החטאים, הוא רק מוסיף עוד שורש נוסף, שזה הוויתור על על שוויון הנפש, על האמונה, על הביטחון, על השמחה שמוליד את הכעס שמוליד את ההקה. אבל אני רוצה לחזור דווקא למה שיוצא פה מרב לוי יצחק. זה לא שרב לוי יצחק היה סתם סנגורם של ישראל. היה לו תפיסה עקרונית בתפקיד של הצדיק, בתפקיד של המנהיג. התפקיד של המנהיג הוא קודם כל, או בעיקר, ללמד זכות. זה התפקיד שלו. ובתור, הוא לקח את התפקיד של עצמו ברצינות, והוא חשב שהתפקיד המרכזי של המנהיג הוא לרומם את העם שהוא עומד בראשם, להעלות אותם, לא רק לדאוג שהם יתפקדו. בספרות המקצועית של הפסיכולוגית, של מנהיגות בכלל, שזה נושא, אנחנו נתקרב, טוב, שזה נושא רחב מאוד, מבחינים בין מנהיג ומנהל. אחת ההבחנות בין מנהיג למנהל, מנהל זה שיודע לארגן את המציאות הקיימת. המנהיג הוא זה שיכול להוביל שינוי, להוביל את הקבוצה, את החבורה שהוא מנהיג אותה, מעבר למה שנמצאים כבר עכשיו. לרומם אותם, להניע אותם, ליצור מוטיבציה חיובית משמעותית, להעצים אותם. וכך הוא תפס את התפקיד שלו, של הצדיק. עכשיו אנחנו נראה שזה יותר מורכב מה שאני אומר, משום שמה שאני אמרתי זה הבנה מציאותית פשוטה. אנחנו נראה שאצל בלוי יצחק זה לא רק תפקיד ארצי, אלא זה הרבה מאוד תפקיד שמימי. זאת אומרת, כשעוסקים בצדיק החסידי, הצדיק הוא זה שבעצם עובד פה ועובד שם. המושג שם הוא לא כל כך נכון. עובד בשמיים ובארץ, דאחיד בשמיה ובארה. יש לו איזושהי פעולה שהיא פועלת בעולמות העליונים ובעולמות התחתונים. אז אצל רבי לוי יצחק אנחנו תכף נראה שיש לו הבנה של תפקיד הצדיק, הצדיק כצינור של שפע בין העולמות העליונים לעולם שלנו. התפקיד שלו בשמיים הוא ללמד זכות על ישראל. ולכן מישהו לא עושה את זה, הוא מועל בתפקידו כצדיק. אני ארצה להוסיף את הפן הפסיכולוגי שאומר שהוא לא רק פועל בשמיים, הוא גם פועל בארץ, מי שמלמד זכות. זה אני אוסיף בהמשך. אבל קודם כל נראה את הדברים של הקדושת לוי עצמו. אני בחרתי בכמה וכמה מקומות מתוך הספר. זה עכשיו המשך העניין. נראה איך הדברים האלה הם עקרוניים. משה רבינו, כפי שאמרנו, משלם במנהיגותו על חטא מי מריבה, ובעצם מי הולך להחליף אותו? משה רבינו מת, ומי מכניס? יהושע מכניס. זה מופיע פרשת פנחס. יש פסוק מאוד מאוד מיוחד
וידבר משה אל השם לאמור. תמיד וידבר השם אל, אבל וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת ישראל כצון אשר אין להם רואה. אז משה רבנו מבקש, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, וחז"ל דורשים את זה שהוא מבקש שיש מישהו רוחות, כי צריך ללכת כנגד רוחו של כל איש ואיש. כל אחד יש לו דעה שונה, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, המנהיג צריך לסבול את פרצופיהם השונים ודעותיהם השונות, והוא צריך להכיל אותם. אז בואו נראה מה אומר על זה הקדושת לוי. הכלל, יש ללמוד זכות על ישראל, מה שאינם עושים רצון הבורא בתמידות כמלאכים. כן? כי הקטרוג בעולמות העליונים זה מול המלאכים. אז צריך ללמד זכות על ישראל. מחמת שהם טרודים בפרנסתם. אז עכשיו זה לא רק אני, רב לוי יצחק, תראו מה הוא הולך לעשות, הוא רוצה ללמד על אברהם אבינו שגם הוא עסק בלימוד זכות על ישראל. איפה הוא עסק בלימוד זכות על ישראל? תראו מה שכתוב. וזהו שאברהם אבינו היה איש חסד. חסד לאברהם אנחנו רואים. והיה מלמד זכות. איפה מצאנו את זה? אז קודם כל מצאנו את זה בפועל מתי? בסדום קצת. כן? יש לנו שם את החיפוש, יש צדיקים וכו'. וזה שאמר משה, ולכך נתן להם למלאכים לאכול. למה הוא נתן לי לאכול? זה מלאכים, מה... הוא ידע שהם לא יאכלו, אבל הוא רצה שתבינו, תבינו, אתם לא כמונו, אנחנו צריכים לאכול, ומי שצריך לאכול יש לו פסיכולוגיה אחרת, יש לו יצר הרע אחר, תבינו אותה, את העולם שלנו. להראות להם הצטרכות בשר ודם, כדי שהמלאכים לא ילמדו חובה על ישראל. ואותו דבר, זה מה שמשה אומר, אל אלוהי הרוחות לכל בשר. אני צריך מנהיג שיבין שאנחנו גם אנשים של בשר. אף על פי שבחטא קברות התאווה משה לא הסתדר עם הבשר. אבל פה הוא מבין שהעם ישראל צריך מנהיג שמבין בענייני בשר. אז זה מה שהוא אומר. שהאדם מחמד שהוא בשר ודם, הצטרכות של אדם בפרנסתו, ומחמד זהו לפעמים אינו עובד השם בתמידות. וזהו שאמר יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, כלומר שופט ומנהיג שילמוד תמיד זכות על ישראל. כמו שאתה לומד זכות על האדם, על שאינו עובד אותך בתמידות. כן ביקש משה שיעמוד מנהיג לישראל, שילמוד תמיד זכות על ישראל. אתם אומרים, זה המנהיג שאנחנו מחפשים. וכמובן שכיוון שהוא תפס את דמות המנהיג כך, הוא תפס את זה שכשמשה מחפש מחליף, הוא מחפש מחליף שהיכולת שלו ללמד זכות היא תנאי הכרחי. אם כי לא מספיק אולי. וזהו, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, כמו שאתה אלוקי הרוחות לכל בשר, ואתה מלמד זכות עליהם, כלומר, רב לוי יצחק מלמד זכות על משה, שלימד זכות על הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מלמד זכות על ישראל. כן, פקוד איש על העדה שמנהיג לישראל יהיה גם כן מלמד זכות על ישראל. עוד מקור אחד. פרשת שופטים. שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. השופטים והשוטרים, הדבר הראשון כתוב, ושפטו את העם משפט צדק. דהנה הקדוש ברוך הוא שופט את הכנסת ישראל בבוא יום המשפט בגודל רחמה וחסדיו. כלומר, אם באים לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו סומכים שיש שם שופט רחמן. בסופו של דבר זה אבינו מלכנו. אך, ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק שאמרתי שפועלים בשמיים, אך צריכים התערותא דלתתא לעורר איתו עמידה של רחמנות למעלה. כלומר, יש כלל גדול, שאנחנו צריכים לעורר מלמטה את הרחמנות שהיא באה למעלה. אז כדי שלעורר את הרחמנות למעלה, צריך שמישהו ילמד זכות איפה? למטה. לקטרג יש כל מיני שליחים אחרים. אז התפקיד של המנהיג הוא קודם כל ללמד זכות, ואם ללמד זכות למטה זה מעורר את הזכות למעלה. כלומר, אתם רואים שהתפיסה פה היא שאומנם אני פועל, אבל אני פועל בעצם כלפי מעלה, כלפי המקטרגים בעולמות העליונים. ועל ידי מה נתעורר אותו עמידה של חסד למעלה? כשאנו למטה מתנהגים בחסד, לא רק מדברים חסד, אלא מתנהגים בחסד, ולמדים זכות על איש ישראל לדונן לחפשות, ואז על ידי זה גם מתעורר, גם מלמעלה נתעורר אותו עמידה, ומלמדים גם עליו וגם על כל זרע ישראל חסדים. אוקיי? וזה מה שהוא אומר פה בפרשנות של המדרש, על הפסוק, זה תמנה שופטים שהם ישפטו, שפטו את העם משפט צדק, שהם יובילו את הדברים בכיוון של צדק ושל לימוד זכות.
אני מדלג, כי זה תמיד טוב להשאיר משהו שלא קראנו, כן? זה, אבל זה עוד פרשנות של הקדושת לוי שעוסקת בעניין הזה של, של העדיפות של הדרך הראשונה שמרוממת על הדרך השנייה שהיא תקיפה, אם כי יש פה איזשהו עוד וריאציה בעניין, אבל זה הנקודה המרכזית. עכשיו, רב לוי יצחק מפורסם בעניין הזה, וגם אני מדגיש ואומר שהוא מאוד מאוד נוגע ביחס הזה שבין לימוד זכות לבין הדמות של המנהיג. זאת אומרת, במקורות אחרים אנחנו נמצא שהצדיקים פעלו באופן הזה, אבל לא תמיד הם קישרו את זה למי שלא עושה כך, הוא באמת מאבד את זכותו כמנהיג. אז הבאתי פה שוב מספר חסידי שריכז קצת דברים בעניין הזה. זה תפארת שלמה לרבי שלמה מרדומסק, זה על פרקי אבות, זה חלק המועדים, אבל שם יש דברים שקשורים לפרקי אבות. אז פרקי אבות אנחנו אומרים, הווה דן את כל האדם לכף זכות. אז אני נקרא בפנים קצת, הלא זה הדבר, אני דילגתי את ההתחלה, ובכל אופן משהו נראה מפה. זה הדבר ששמענו גם כן מצדיקי הדור שהיו בזמננו, שלא הוכיחו לאדם את דרכו על פניו, לומר לו, מדוע ככה עשית? רק הכל בדברי ריצוי ופיוסים. כלומר, ההתייחסות היא חיובית. זה קיים עוד לפני החסידות. יש בשם האלשך, יש פסוק במשלי שנאמר, על תוכח לץ פן ישנאיך, הוכח לחכם ויאהבך. אל תוכיח לץ כי התוצאה תהיה לא חיובית, הוא ישנא אותך. אז יש כאלה ששואלים, מה אכפת לך שהוא ישנא אותך? אז כנראה כן אכפת לנו. הוכח לחכם ויאהבך. אז האלשך מסביר ככה, אל תוכח אדם בזה שתגיד לו שהוא לץ. כי אם אתה תבוא למישהו ותגיד לו, אתה הוכיח אותו, ותגיד לו שהוא לץ, הוא ישנא אותך. מה תגיד? הוכח לחכם, תגיד לו שהוא חכם, תרומם אותו, תגיד לו דברים חיובים, ואז מה? ויאהבך. אז מבחינת היעילות, הרעיון הזה שיש אפשרות לפנות בתקיפות, ויש אפשרות לפנות בחמימות, ימין מקרבת ושמאל דוחה, הרעיון של, שיעיל לפנות קודם כל בצורה חיובית קיים קודם. לא חידוש, אבל הדברים שמופיעים לנו בדברים של רב לוי יצחק זה הזיקה לתפקיד של הצדיק. וזהו מה שאנחנו נראה פה עכשיו. אז שמענו גם כן מצדיקי הדור שהיו בזמננו שלא הוכיחו לאדם את דרכו על פניו לומר לו מדוע ככה עשית. רק הכל בדברי ריצוי ופיוסים ובדרך חוכמה בדברים טובים, עד אשר שם האדם מעצמו על ליבו לשוב מחטאיו. זה משהו שאדם עושה מתוך עצמו ולא בתוך חוויה שאילצו אותו מבחוץ. וכה אמר הרב היהודי האיש אלוקי מפרסיסחה, כי קיבל דברי הרב הצדיק אלוקי רב דוד מללוב, אתם רואים שמות, שלא להוכיח עוד אנשים בדברי תוכחות וניעוצים כדי להשיבם בתשובה שלמה לפני השם יתברך ברוך הוא. בכלל, שלא ללכת בדרך הזו. כיוון הוא כי אם להתהלך עמהם בדברי ריצוי ובנחת ולקרב את לבבם באהבה לאורם ביראת שמיים. ונדלג טיפה. וכמו שידענו מהרב הקדוש האלוקי, בעל המחבר ספר קדושת לוי, שזה רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שבימי חנוכה סס והתפאר לפני השם יתברך ברוך הוא על מצוות נר חנוכה, שישראל מדליקין לומר ראה כמה בניך טובים, כמה הם נזהרים במצוותיך. זה מאוד מעניין, מה דווקא נר חנוכה, אבל האמת היא שאנחנו חושבים על זה, אז כנראה שכבר בזמנו היו אולי יהודים רחוקים, שלמרות שהם היו רחוקים את נר חנוכה, הם שמרו. זאת אומרת, יש פה משהו שהוא ניסה למצוא איזשהו משהו שגם אנשים שהתרחקו עדיין שמרו על הנרות של חנוכה. והעמידה הזאת היא באה מגודל האהבה להשם יתברך ברוך הוא, וגודל אהבת ישראל שמבקש תמיד שלום בין ישראל אביהם שבשמיים, לכך הוא מחבבם כל כך להיות טעם זרע ברך השם ומקיימי מצוותיו כל הימים, לכך אין לראות בהם שום נפתל ועיקש. והנה הדבר הזה מושרש בלב הצדיקים מבקשים טובות, כלל טובות ישראל. זאת אומרת, עסוקים בכלל ישראל בטובות שלהם. כמו שידענו זה מבחינת אדמור הצדיק האלוקי רב פישל מסטריקוב, שמעולם לא היה יכול להאמין ששום אחד מישראל יחטא ויעבור איזה עבירה, וכל מה שהגידו לו הכל היה מחזב כי לא האמין, כי אמר שכל ישראל לא יחטא. זה דברים מאוד מאוד מיוחדים, וחלק מהפרשנים החסידים היו אומרים, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אל
תעמיס עליו חטאים, תוכיח אותו בצורה כזאת שרק תנסה לברר את הצדדים החיוביים שבו. עד כדי כך הדברים קיימים, ואני רוצה עכשיו לעבור באמת הלאה וקצת גם להגיע להיבטים הפסיכולוגיים, אני רוצה להביא מרבי פנחס מקוריץ. ופה יש תפיסה שמחדדת את התפיסה החסידית בצורה חריפה מאוד. הספר אמרי פנחס עוסק אמרים שונים של רבי פנחס מקוריץ, ופה יש בקיבוץ של דברים שעוסקים פחות או יותר באותה מימה שנשמעה מפיו, זה הנוסח שמופיע בספר הזה, במקומות אחרים זה מופיע קצת בנוסח יותר משוכלל, אבל בואו תראו את הדברים. נקרא סמך וף, סמך זין, סמך חט, זה הדברים הגודל התעסקות שלו לעשות שלום בין איש לחברו אין להעריך כידוע, איך שהיה הולך לכמה בתים לדבר עם נשים או חייצא בו כדי לעשות שלום. אז זה כבר מזכיר לנו את מי? את אהרון הכהן, נכון? גם מידתו להסתכל בכל אדם רק על הטוב שלו ולדון אותו לכף זכות, הוא מאוד היה מזהיר על זה. גם היה מזהיר מאוד לקבל אלבונות מכל אדם בשמחה, מדרגה גבוהה. ושיהיה חביב מאוד אצלו מה שביזה הוא אדם, והיה מצחק כשהאדם קובע לפניו שפלוני ביזה, הוא אומר, מצוין, הלא טוב מאוד. טוב, זה נעזוב רגע את החלק הזה. ועכשיו נראה, מרבי גרשון מליניץ, שאמר בשם רבו המוכיח ז"ל, אדם שיכול ללמד זכות על כל הברואים הוא בחינת משיח. צדיק, מלמד על ישראל. על כל הברואים זה קשור למה? למדרגה עליונה של... מלאה את הארץ דעה את השם. כי צדיק קטן זה מאמרה חשובה מאוד. צדיק קטן, זה ביטוי, אוהב רשעים קטנים. וצדיק גדול אוהב רשעים גמורים. זה פנטסטי, נכון? שתראו את המהפכה עד הסוף. ומשיח אוהב אפילו הרשעים הגמורים הגדולים. זאת, יש פה תפיסה מאוד מאוד... התפיסה הפשוטה אומרת שצדיק הוא ניגוד של רשע. הצדיק נמצא בקוטב השני לעומת הרשעות. ופה יש תפיסה מאוד מאוד שונה, הצדיק חייב להיות מחובר להכל, הצדיק הוא כולל את הכל, הוא חייב לרומם את הכל, ואם הוא חייב לרומם את הכל, הוא חייב להיות באיזשהו רצף משמעותי גם עם הרשע הגדול, כי צריך את כולם, אי אפשר להשאיר אותם בחוץ, אין איזה הדרה של רשעים. יש אקסקלוזיבנס, מכניסים את כולם, אינקלוסיבנס, לא משאירים שום דבר בחוץ, הכל נכנס פנימה. והצדיק הגדול הוא זה שיש לו רצף משמעותי והבנה וקליטה מה קורה לרשע הזה, והוא יכול מה לעשות? בחבר את שני הפסקאות, המשיח ילמד זכות אפילו, נכון? זה מה שכתוב בפסקה הקודמת. איפה? כן, המשיח אוהב אפילו את הרשעים הגמורים הגדולים, לדון כל אחד לגב זכות, בואו נראה בפסקה הבאה, ברבי גרשון הנ"ל שאמר בשם רבו הנ"ל, שמשיח ילמד זכות על כל ישראל, אפילו על רשעים שהם צדיקים. זה מה ש... מה זה? אז אוי, זה... תעזרו לי בעברית. מה, ככה? ככה הם צודקים. ומחמת זה יחזרו בתשובה, ועל ידי זה תהיה הגאולה. אז יש פה תפיסה מאוד מעניינת. למה זה עובד? איך זה עובד? למה זה עובד? אז פה הפסיכולוגיה המודרנית כבר נכנסת. אז אחד מהלא צדיקים גמורים, במובן הקלאסי, אבל יכול להיות שבמובן הזה שהוא הבין רשעים גמורים, הוא היה צדיק לא רע. זה היה יהודי בשם היינץ קוהוט. היינץ קוהוט, לא כל כך מפורסם, הוא גם יהודי, כן? זה ובהחלט, אבל הוא מייסד פסיכולוגיית העצמי, הוא היה באוניברסיטת שיקגו, כל התחום של safe psychology זה מבית מדרשו של קוט, והוא באמת עזר לי להבין את העניין הזה, איך זה שכשמלמדים זכות, זה גורר איזשהו שינוי משמעותי. אני רוצה קצת לחדד את הנקודה, מה בעצם הוא אמר. זו שיטה מאוד רחבה, יש לה הרבה הרבה היבטים. אני עוסק בהיבט ספציפי אחד שנמצא בשיטה שלו, בתפיסה הפסיכולוגית שלו, והוא קשור לאמפתיה שמטפל, צריך מטפל, הורה, כל מי שנמצא בעמדה שמלווה התמודדות נפשית של הזולת, והיא העמדה האמפתית. שבאמת קוט עסק בהבנת התפקיד המרכזי של האמפתיה בקשר הזה בין מטפל ומטופל. כשהוא הבין שאמפתיה פירושו של דבר שאתה בעצם קולט את
נקודת, אתה נמצא וקולט את נקודת המבט הפנימית של האדם עצמו, איך הוא חווה את הדברים. מתוך הבנה, כן, שיש משהו מאוד חזק בזה שאדם מרגיש שמבינים אותו בצורה מדויקת. זאת אומרת, תראו, הרבה פעמים השאלה הכי גדולה כמעט בחיים זה מאיפה מקבלים כוחות. הרי רובנו יודעים מה טוב לעשות. ולפעמים אין לנו כוח לעשות את הדבר הנכון שצריך לעשות, כן? כמו שפעם שמעתי מטכנאי של מכונות כביסה, שהשאלה הראשונה שאלה שנותנים שירות למכונות כביסה, הוא שואל, האם השקע בתקע? כי לפעמים המכונה לא עובדת בגלל שהשקע לא בתקע. 30% מהמקרים זה עוזר. עכשיו, גם בחיים שלנו, לפחות שלי, אני הרבה פעמים מרגיש שאני לא תמיד... הבטריות לא מלאות. ומה ממלא, מה נותן לאדם כוח? וכל הטען שכשמבינים אותו מנקודת המבט הפנימית שלו, כשקולטים אותו, שהוא מרגיש שהוא מובן באופן עמוק, מובן מה בעצם הוא רוצה. הרי קל להאשים את הזולת בכל מיני רצונות רעים. אבל רוב האנשים, כמו שאני אוהב תמיד לומר להורים, תבין, הילד שלך הוא לא נגדך, הוא בעדו. הילד הוא בעד עצמו. עכשיו, כשמישהו מנסה להבין אותך, מנקודת הרצונות שלך, להיות בעדך, להיות ליד ההבנה, כי רוב אנחנו עושים דברים כי לא התכוונו לרעה, התכוונו לטובה והתפספס משהו ושכחנו ועשינו כך ועשינו אחרת, אבל כשמישהו מבין אותך מהמקום הזה שהוא מרגיש אותך מהנקודת המבט הפנימית שלך, הוא חווה אותך בצורה נכונה ואתה מרגיש שהובנת בצורה מדויקת ואתה מקבל את הפרספקטיבה, אתה פתאום מוצא כוחות לעשות כל מיני דברים. אז אני אביא סיפור, ואחר כך אני אקריא ספר פסיכולוגיה. הסיפור זה סיפור מאוד אהוב עליי, ואני לא אוותר עליו. זה סיפור על רב שלמה זלמן אוירבך. באמת, אדם מתוק. תלמיד חכם עצום, פוסק גדול, אבל אני מצאתי את הסיפור הזה באיזשהו ספר של הספדים עליו, ואחר כך מצאתי אותו ממש מודפס בספר שאי אפשר לדעת אם זה... רק חשב שהוא מספר סיפורים, הוא חשב שספר סיפורי מופתים. אבל אני בכל עוד אקריא לכם את הספר. זה ספר שנקרא חיקו ממתקים, שני כרכים. זה לא נמצא לכם בדפים. מעשה, הוא מספר פה איזשהו סיפור. אני ככה גם חושב שיש לו היבטים קצת הומוריסטיים, או אפילו שנינותיים, אבל תכף תשמעו. מסופר פה ככה. אישה אחת חזרה בתשובה, קיימה את כל המצוות קלה כחמורה, פרט למצוות כיסוי הראש. טענתה הייתה שדבר זה הוא מעבר ליכולתה. כל ההסברים והפצרות שבעולם לא הועילו לשכנעה. אני מקריא. אחד האבריחים שסייע רבות למשפחה זו החליט לשחרר את פניו של רבינו. רב שלמה, אתם רואים, זה הסגנון רבינו, אתם יודעים שיש פה... ולקבל מפיו עיצה ותושייה כיצד לשכנע האישה זו שתסכים ותחסה את שיער ראשה. אני לא בטוח שזה הסיפור, אבל בכל זאת הוא פנה אליו. אמר לו רבינו, אנחנו הגברים לא מסוגלים להבין מה זה נקרא לחסות את הראש. אני תמיד אומר שלמבוגרים זה מסתיים פה. אבל אנחנו לא. אז גם הספר הזה לא. אז בדף הבא, מעבר למשפט זה להוסיף רבינו וולומידי, כלומר, ולא דבר, הוא פתר את האברך לשלום. האמת היא שבעצם יכול להיות שהוא קצת אמר לו, מה זה מה שמפריע לך? כן? תרגע. לטעמי זה גם כן סיפור לא רע. אבל עכשיו, מה זה הולך? נסתפק האברך, האם יספר לאישה מה שרבינו אמר לו, שמה תמצא בדבר היתר כלשהו להמשיך להחזיק במנהגה, חס ושלום. בסופו של דבר, גמר עומר להציג דברים כווייתם. הבין שהוא צריך לומר. מה הוא עשה? הוא רואה איזה פלא, כמעט שיהיה כתוב, הוא רואה איזה מופת. כי שמוע האישה את דברי רבינו מיד קיבלה על עצמה מאותו רגע לעטות כיסוי ראש. מה שנקרא בחשבון, מה שצריך להוכיח. אבל... אני רוצה לומר שזה לא סיפור למופת בכלל, ואני לא חושב שהוא התכוון למשהו כזה. הוא באמת היה איש אמיתי, ואמר לאברך הזה משהו נורא חשוב. מה אתה? כל כך פשוט לך הדברים האלה? אתה לא יכול להבין שיש פה התמודדות לא מבוטלת? ממש, זה פשוט לך? אנחנו, אתה בכלל לא מבין על מה מדובר בכלל. תיקח כמה צעדים אחורה. עכשיו, האמת היא שהרבה פעמים אנחנו נתקלים בבעיה הזאת. אתה חושב שאם אתה תבין, אתה תיתן מה? לגיטימציה. זה מה שהוא פחד, האברך הזה. והאמת היא שאומר קוט, אם אתה תבין, לא יודע.
אתה נותן כוחות. אנשים, מה קרה לאותה אישה? אני לא יודע מה קרה לאותה אישה, לא, אבל ההיגיון שלי אומר שפתאום הרגישה שלא, כך הרגישה, אף אחד לא רואה אותי ממטר. חושבים שאני רובוט כזה, שמו לי תוכנה, אני צריכה לעשות כל מיני דברים. פתאום מבינה שיש פה אדם גדול מאוד שאף אחד לא חושד בו שהוא ויתר על ההלכה, והוא מבין שזה מציאות מאוד מאוד מורכבת וזה ניסיון, והוא אומר, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד שום דבר. אני מההתנסות האישית שלי, אני יודע מה צריך. אבל אני יודע אם הייתי מסוגל, אם הייתי יכול, אם הייתי מתמודד, אני לא יודע. אז פתאום היא הרגישה שרואים אותה. היא הרגישה שרואים אותה, שהיא קיימת. אז כל העסק הזה נראה כבר אחרת. אני מקריא פה מספר של אישה יקרה, זכרה לברכה, זהבה אוסטרווייל, שהייתה בבית ספר לחינוך פה באוניברסיטה העברית. ו... לא שומעים? אז אני אתקרב למיקרופון. היא אומרת ככה, על השפעתה הפרדוקסלית של האמפתיה. לכאורה האמפתיה משאירה את האדם במקום שהוא היה בו. אתה מבין אותו, אתה חושב למה הוא צדיק רשע גמור, ואתה הבנת, אז היא אומרת ככה, כאשר מצליחים להגיע לאמפתיה ספציפית, לא משהו נורא כללי, אני מבין שאתה איש טוב או משהו, שקולטים בצורה מדויקת את המורכבות של הסיטואציה ואת הרצונות המורכבים, מגלים במקרים רבים שדווקא תיאור התפיסה המורכבת שהגענו אליה מוביל לשינוי בעמדתו של הזולת או לשינוי תפיסתו את הבעיה או את הסיטואציה הטיפולית. הבנת נקודת ראותו של הזולת אינה נותנת לו גיבוי להמשיך ולהתבצר בעמדתו, אלא להפך גורמת לו לשנותה. זאת אומרת, יש משהו, אתם זוכרים את הסיפור על רבי לוי יצחק שראה אדם אוכל ביום כיפור ברחוב העיר, והוא ניגש אליו ואומר לו, יום כיפור? אז הוא אומר, אז מה? יום כיפור? אז מה? אתה אוכל? אז מה? אסור לאכול יום? אז הוא אומר, לא, אני יודע שיום כיפור ואני רוצה לאכול. מה אמר רבי לוי יצחק? קדוש ברוך הוא, תראה, יהודי הזה לא מוכן לשקר בשום מחיר. עכשיו, זה מעורר גיחוך, אבל זה משהו, נקודה נורא אמיתית פה. זאת אומרת, יש פה תפיסה שהאיש הזה, תראה, באמת, מה, הוא צריך להיות חצוף כדי להחליט שהוא רוצה דווקא לאכול ברחוב העיר באמצע היום. אבל יש פה משהו שהוא רוצה להגיד, הוא רוצה לגעת באיזושהי נקודה שהוא מרגיש שהאישיות שלו נבנית מנקודת האמת, זה שהוא לא צבוע ושהוא לא מרמה ושהוא מרגיש מה שהוא עושה אותו בצורה גלויה. יש פה התחברות של הצדיק, של רבי יצחק, לנקודה מאוד אמיתית אצל אותו אדם. זו נקודה שיש בה כוח, שיש בה... עכשיו, אם ההפגנה שלך מתקבלת, אתה יכול מה לעשות? לוותר עליה. אם היא לא מתקבלת, אתה צריך מה לעשות? להמשיך אותה. יש משהו מאוד עמוק בהבנה הזאת, שכשאתה קולט את ה... נקודה שממנה אדם פועל, את הנקודה שממנה הוא דוחף את עצמו לקראת איזושהי מטרה שהוא רוצה להגיע אליה, הוא מבין את זה, הוא לא מבין את זה, אם אתה יכול להבין את זה בשבילו, שאתה קולט בעצם מה הוא מחפש שם, אתה דווקא בגלל שאתה מנסה להיות איפה שהוא נמצא ומנסה בצורה מאוד כללית לראות איך זה מקדם איזשהו אינטרס שקיים בתוכו, אם אתה נכנס למקום הזה, אתה בעצם מאפשר לו לא להישאר תקוע, אתה מאפשר לו בעצם להמשיך הלאה. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר שלפי קוט, לימוד זכות הוא לא רק איזושהי פעולה שפועלת, מעוררת את החסדים בעולמות העליונים. כשלימוד הזכות נעשה בצורה מדויקת, בצורה שבאמת קרובה לאדם, לא איזה שם לימוד זכות כזה כללי, אלא שהוא יורד להבין ומנסה להבין את האדם בצורה מתוך נקודת המבט שלו, מתוך נקודת ההתפתחות שלו, כשאדם הולך במקום הזה, אז באמת ראוי הוא להיות מנהיג על ישראל, כי הוא באמת יכול לרומם את האנשים למדרגה יותר עליונה שלהם. אני רוצה לחטוף עוד דבר אחד, שהוא תוספת ממש לא מרב לוי יצחק, מספר שנקרא מאה השילוח. אני אוסיף עוד נקודה אחת שהולכת עוד שלב, גם מבחינה פסיכולוגית, וזה מה שיש לכם פה בסוף במאה השילוח, ליקוטים מנביאים. עכשיו, משה ויהושע שניהם הפרישו ערי מקלט. ערי מקלט הם ערי מקלט לרוצחים משגגה. ובזוהר כתוב שמשה רבינו,
כתוב, הנה עניין שהיה מצוות ערי מקלט שייך למשה ומבואר בזוהר הקדוש פרשת משפטים על הפסוק ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. הפסוק אומר, ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. לא צריך שמתי לך. אז הזוהר אומר, משה רבינו יש לו עסק עם ענייני רוצח בשגגה. איפה משה רבינו יש לו עניינים עם רוצח בשגגה? בגין דקטלית להי בלא זימנה. ואיפן כה וכה, והוא הרג אותו. אז הוא לפני הזמן, גם למשה רבינו יש משהו שקשור לעניין הזה. זה כתוב איפה? בזוהר. אנחנו לא מתעסקים בזוהר. עכשיו, מהשילוח, מרדכי יוסף ליינר, האדמור מאישביצה, שתלמידו של הקוצקר, הוא אומר רק רגע, אם למשה רבינו העסק עם עניינים של רציחה בשגגה, והוא הפריש הרי מקלט בעבר הירדן המזרחי, מי הפריש הרי מקלט בעבר הירדן המערבי? יהושע. אז איפה יהושע הסתבך עם העסק הזה? אתם רואים? הוא הולך, עכשיו תראו, זה מדהים. וגם יהושע היה קרוב לאביזריו דהורג נפש בשגגה. גם הוא היה קרוב למשהו מסביב לנושא הזה של הריגת נפש בשגגה. מה יש? לאשר חשק תמיד להסיק עומק בדברי תורה. יהושע, תלמיד של משה רבינו, למד תורה אצל משה רבינו, והוא רצה תמיד להיות רציני בעסק הזה. הוא רצה להסיק עומק בדברי תורה. ולעומק האמיתי שהשיג לא היה באפשר שישיג בחיי משה רבינו עליו השלום. הוא לא יכל לממש את עצמו בחיי משה, כי הוא היה צריך מה לעשות? להחליף את משה. אז ברור שכדי שהוא יגיע לשיא שלו, הוא צריך שמשה רבינו יסתלק מעל הבמה. עכשיו זה בעיה. תשימו לב, פה יש מתח נוראי. יהושע רוצה על כורחו, רוצה לממש את עצמו. המימוש הזה כרוך בזה שהמקום יתפנה. המקום הזה, ברוך השם, תפוס על ידי משה רבינו. זה קונפליקט רציני. אז תראו מה קורה, מה. ולעומק האמיתי שהשיג לא היה אפשר שישיג בחיי משה רבינו עליו השלום. ועל ידי גודל התאמצותו בחשקו ותפילתו היה יכול, מה לעשות? לפעול מיתת משה רבינו עליו השלום. וזה כמובן היה בשגגה. לכן הוא צריך להפריש מה? הרי מקלט. תראו איזה גאונות. מה יש שם? אז מה עושים? עכשיו תשימו לב מה כתוב פה על משה, לא על יהושע. אך כאשר השיג משה רבינו עליו השלום את זאת, משה רבינו קלט את הקונפליקט שמי שרוי בתוכו? יהושע. אז עכשיו תשימו לב מה הוא עשה. תראו איזה אמפתיה יש למשה רבינו לקונפליקט של יהושע. תראו. אז העיר לו השם יתברך עיצה שאף הוא בעצמו יבקש רחמים בעד יהושע, שגם הוא, משה רבינו, חפץ בטובתו מאוד. וממילא לא יוכל לעשות לו שום דבר נגד חייו. אתם רואים? משה נכנס והבין את המורכבות של הסיטואציה של מי? של יהושע. והוא הבין שהדרך היחידה זה לסלק את הנגיעה שלו בעניין. ואז הוא אומר, אני איתך. לא רק אתה בעדך ולא נגדי. נכון? זה מה שאמרנו. להיות בעדו. אז הוא הבין שיהושע הוא בעדו. הבעדו של יהושע הוא קצת הופך להיות נגדו של מי? של משה. אבל אם משה הוא גם כן בעדו של יהושע, אז זה בכלל לא נגדו של משה. וזה היה העיצה. העיצה היה להיכנס, קוראים לזה בשפה המקצועית ולא נכנס לזה, החלה. הוא הכיל את המורכבות הזאת של הסיטואציה של יהושע, ולכן לא יכל להיפגע. כמו שכתוב בתורה שהתפלל בעדו, שמשה רבינו התפלל בעד יהושע. זה ממש לא כפשוטם של דברים. הוא התפלל שיוציא אותו ממה? מעצת המרגלים. אבל זה לא משנה. זה דרשה חסידית יפהפייה. רק ומתוך מבוכה שהיה למשה רבינו עליו השלום כשהשיג זאת, כלומר כשהוא השיג את הסיטואציה המורכבת של יהושע, העיר לו הקדוש ברוך הוא עצה על הזו. העיר לו הקדוש ברוך הוא את העצה שמה הוא יעשה? יתפלל, יכיל, לא, יצטרף לעמדה של יהושע. כי כל דברי תורה שנתגלו למשה רבינו עליו השלום, לא נתגלו אלא על ידי מבוכה, שיזמין לו השם יתברך שיהיה נצרך לזה. יש פה תפיסה פנטסטית, לא נוכל להיכנס אליה, אבל שהדברי תורה הם בעת תמיד באים לפתור איזשהו מועקה ומצוקה ומבוכה, שאם אתה נכנס למבוכה ואתה נמצא בצורך העמוק ומתפלל, אז יש לך הערה איך להתמודד איתה. שבוע טוב. תודה רבה לרב בני למן. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לניסים אביב שליווה אותנו בנאמנות מאחורי המצלמה במהלך כל השנה. תודה רבה לכם, קהל נאמן. אנחנו נשוב ונתראה כאן
מיד, בעזרת השם, מיד לאחר סוכות, בכ"ח בתשרי, 14 באוקטובר, לפתיחה החגיגית של פותחים שבוע תשע"ד. וכולכם מוזמנים להישאר כאן להרצאה בסדרה שלנו על מיתוס וקולנוע, שתחל בשעה 7:30. אז קיץ טוב לכולם, שבוע טוב ולהתראות.